בשלהי תמוז הייתי בנצרים בפעם האחרונה. הפרידה הייתה קשה. נכנסתי לבית הכנסת ונשקתי בדמעות לפרוכת הרקומה. ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ. נצר מטעי, מעשה ידיי להתפאר. כמה ימים לאחר מכן, כשחבר סיפר לי בטלפון בהתרגשות על המחאה המתגברת, נשברתי ופרצתי בבכי. אני, שראיתי את ההכנות לפינוי מקרוב כל כך, כבר לא האמנתי. אלו היו דמעותיי האחרונות. בחודש אב, כבר לא עמדו דמעות בעיניי. בזמן שאתם צעדתם בכפר מימון ובאופקים לעזרת אחינו הגיבורים, אנחנו פירקנו את הציוד בבסיס ליד ניסנית. בזמן שאחותי ניסתה להסתנן למחסום כיסופים, ליד העמדה בשמרתי עמד רכב תצפית. אני חיפשתי מחבלים, והוא חיפש אותה. בזמן שחברים שלי חסמו כבישים, אני פתחתי את שערי הבסיס למנופים שבאו לפנות אותו. וביום רביעי, כשהחיילים הרעים פינו את יישובי הגוש, אנחנו, החיילים הטובים, עזבנו את הבסיס וירדנו ליישוב ניסנית. היישוב היה נטוש כמעט לחלוטין. נותרו בו רק כמה שוהים, חוקיים יותר וחוקיים פחות. אנחנו התמקמנו במועדון, ואת הנגמשים פרסנו במגרש החנייה. הזחלים הכבשים רמסו את השבילים ואת המדרכות, ואנחנו, שרגישותינו כבר קהו, אפילו לא שמנו לב. בחודש אב כבר לא עמדו דמעות בעיניי. ביום ראשון ראינו תורים של חיילים בווסטים כחולים צועדים בשבילי היישוב אל בית הכנסת רשבי, בו הייתה שארית הפלטה. הצטרפנו גם אנחנו להולכים, לתפילת מנחה עם המפונים. אנו רצים והם רצים. תפילת מנחה אחרונה ביישוב והדמעות אפילו לא נראות באופק. האם כבר השלמתי עם המציאות? אין זמן למחשבות, אני צריך לעלות לסיור. לפנות ערב, ליד מחסום ארז, נגלתה לפניי שיירה ארוכה ועצובה, מפוני אלי סיני. רציתי להצטרף אליהם, לנחם אותם, אולם לפתע הבנתי, גם אני לובש מדים, בעיניהם גם אני מהרעים. בשעת לילה מאוחרת חזרתי ליישוב שומם וחשוך. מה קרה אחרי התפילה? אף אחד מהחברים לא סיפר. ואני גם לא שאלתי. מצאתי מזרון במועדון והלכתי לישון. בחודש אב כבר לא עמדו דמעות בעיניי. לתומנו חשבנו שייקח זמן רב להרוס יישוב שלם. כשכלי המשחית נכנסו ליישוב למחרת בבוקר, הבנו שטעינו. בתוך יומיים שלושה נחרב היישוב כולו. ואני לא הצלחתי אפילו לכאוב למראה הבתים הקורסים. בתי משפחות שהכרתי. לקראת סיום ההריסה, נאלצנו גם אנחנו לעזוב את היישוב. הוצאנו את הציוד אל מגרש החנייה, והורדנו את השלט מבית הכנסת הנטוש. הלכתי להיפרד מהבתים. עמדתי מול בית שבמרכזו חופר דחפור בשצף קצף, קראתי את חולצתי וברכתי ברוך דיין אמת. בעיניים יבשות. המקלטים היו המבנים היחידים ששרדו את חמת הדחפורים. אחרי שהחבלנים סיימו לטפל גם בהם, נכנסתי ליישוב, חיפשתי את בית הכנסת רשבי, הוא עמד במקלט, רציתי לראות מה עלה בגורלו. בקושי זיהיתי אותו. הקירות התנפצו לרסיסים, ודלת הברזל הכבדה נהדפה במורד הרחוב. פסעתי בין הריסות הקירות. נזכרתי במסדרון הכניסה בו התפללתי שחרית של שבת באמצע סיור. בפינה בה העביר הרב קוסטינר את השיעור ביום האחרון בארון הקודש. צילמתי כמה תמונות של חורבות בית הכנסת. עד היום לא העזתי לפתח אותם. בחודש אב כבר לא עמדו דמעות בעיניי. ביום הנסיגה שוב עליתי לסיור. לאחר נסיעה ארוכה לאורך גדר המערכת שכבר פורקה, הגענו ליישוב, לניסנית. נחרשה העיר.
אפילו כביש הכניסה ליישוב נחרש על ידי דיניים. ליד מחסום היציאה מהרצועה ביקשתי מהנהג לעצור. ירדתי וקראתי ברך על החול החם. כמה רציתי לשכב ולחבק את האדמה כמנהגם של עולי גולה, ולא הצלחתי. הרמתי בידייך חופן של חול ונשקתי לו נשיקת פרידה. היה זה כבר אלול, אך הוא היה אב, אב מאוד. עם דמדומי חמה חזרנו לפלוגה. בעוד מספר שעות יצא צהל מהיישובים ויפקיר את חורבותיהם למשיסה, ואני לקחתי מגבת והלכתי לים. קפצנו במים, רצנו על החול, השתעשנו בגלים, עשינו הכל, הכל כדי לשכוח, להתנתק, להדחיק את הקולות והמראות, את הרגשות, את הנקיפות. בחודש אב כבר לא עמדו דמעות בעיניי. אני הגבר ראה שבר, מי ייתן ראשי מים ואבכה.